פרופסור גמזו וראשי בתי החולים באו לקבינט הקורונה היום והניפו דגל אדום. הם אמרו שעל אף שמספר החולים הקשים בישראל עדיין נמוך יחסית, זה יכול להשתנות בבת אחת, ואז בתי החולים לא יוכלו לטפל בהם, יהיו הרבה הרבה חולים קשים והרבה מתים. הם אומרים צריך לנקוט פעולה, אבל אנחנו צריכים לנקוט את הפעולה בשום שכל, לא לקבל אותה בפזיזות, ולכן זה לוקח הרבה שעות, ומנגד לקבל אותה מספיק מוקדם כדי שכולנו נוכל להתארגן ליום כיפור, לפני כן כמובן לראש השנה, לחגים. אני מניח שאנחנו נמצא פתרון שיעצור את התחלואה וייתן לנו לצאת מההגבלות בצורה מודרגת ואחראית.